מתקנים את תשעה באב? הרי כל המטרה של הצום, שיתעורר. יתעורר למה? כתוב בנביא ישעיהו, מה, מטרת הצום שתצום, אלוקים שונא אותך? מה פתאום? אוהב אותך. אז למה אתה צם? אתה צם שיתעורר על משהו. מה להתעורר? מה עיקר נקודת ההתעוררות שצריך לזכור בתשעה באב? אתם יודעים מה היא? שהשם אוהב אותנו. למה אני אומר את זה? פשוט. חכמינו אמרו, תשעה באב הייתה בכייה של חינם, שהיא נהפכה לבכייה של דורות. זאת אומרת, אנחנו תמיד סוחבים איתנו את אותה טעות שהייתה ביציאת מצרים. ומה הייתה הטעות ביציאת מצרים? שאומר להם הקדוש ברוך הוא, תקשיבו, בנים אהובים שלי, אני מביא אתכם אל הארץ הכי טובה. הכי טובה, זבת חלב ודבש. ארץ של השראת שכינה. ארץ שכאשר תגיעו לשם, תוכלו להביא אור לכל העולם. הכל מהאהבה שלי אליכם. בשביל זה. ומה הם אומרים? בשנאת השם אותנו, הוציאנו ממצרים, לתת אותנו בידי האמורי להשמידנו. הם חושבים שהשם שונא אותנו. מביא אותנו לארץ ישראל, כי ארץ יכולת יושביה. במקום לראות את האהבה של הקדוש ברוך הוא, להבין שהשם אוהב אותנו, שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. במקום להבין כמה השם מאיר לנו פנים, כמה הוא רוצה בטובתנו. קר לנו את הים, הכה את המצרים עשר מכות, נתן לנו את ממונם, נתן לנו את התורה, השראת שכינה משכן, אוהב, אוהב, אוהב. במקום זה, בטיפשות אנחנו אומרים, שונא, שונא, שונא. קשה לומר את המילים בכלל, איך אפשר לומר? אבל זה מה שהם חשבו. וזה הקלקול שהחריב את הבית הראשון, והחריב את הבית השני, והחריב את בית אר, וכל האסונות, וכל הגלויות זה מזה. ואנחנו ביום הזה צריכים לעשות תיקון ולומר, ריבונו של עולם, אהבת עולם אהבתנו. אנחנו יודעים כמה אתה אוהב אותנו. יודעים, עשית אותנו את העם הכי חכם בעולם. יותר מכל העמים. הכל בשביל שנוכל להביא טוב לעולם. נתת לנו את הארץ הכי טובה בעולם. הכי טובה. השפע של הארץ פה בארץ ישראל הוא פי שלוש מכל העולם. ממש. נתת לנו, עשית אותנו העם הכי שמח בעולם. הכי מוכשר, הכי טוב. תורה. תורה, תורה, תורה. רק שנבין מה זה תורה קצת. קצת. לפני כמה שנים מצאו בתוניס, מה שפעם קראו קרטגו, מצאו שם אתר ארכיאולוגי מלא כדי חרס, כדי חרס. בתוך כל כד, לא עלינו, לא עליכם, עצמות צרופות של ילד או ילדה. ועל הכד כתוב שזה תודה לבעל, להשטרות, לכל מיני אלילים. איזה אכזריות, איזה רשע, איזה... ככה היה העולם. כי גם את בניהם ואת בנותיהם ישרפו באש לאלוהיהם. ואותנו הקדוש ברוך הוא הציל, הציל, הציל מי... דבר כל כך נורא. אבל זה לא הדבר היחידי. לא רק הדבר הזה. שבכלל לימד אותנו. שאדם נברא בצלם אלוקים. הגויים לא ידעו את זה. ברומא, בקולוסיאום ברומא, היו זורקים אנשים לאצטדיון, כולם מוחאים כפיים, נהרגים, נשחטים, נטרפים, נשרפים, נטבעים. לא ידעו שאדם יש לו צלם אלוקים, ואותנו חנן הקדוש ברוך הוא במתנה, וגם לימד אותנו משפט צדק. איך עושים משפט צדק? אצל הגויים, עד לפני 100 שנה, 120 שנה, כשהשופט לא יודע מי צודק, מי לא צודק, הוא אומר, טוב, תעשו דו-קרב, מי שמנצח הוא כנראה צודק. איזה עוול, איזה כמה אלפים. אדם גנב תפוח, חותכים לו יד. ואותנו הקדוש ברוך הוא הציל, מרוב אהבה. מרוב אהבה, התורה היא מרוב אהבה.
אבל הם לא רואים כמה אהבה. המן, זה הכי טוב. והם חושבים שזה לחם קלוקל. הם לא מבינים. כל עיקר חטא של תשעה באב, זה שלא הבנו כמה אור השם משפיע עלינו. כמה אהבה, כמה טוב, כמה טוב. מי מתקן הכי הרבה את החטא הזה של תשעה באב? דוד המלך. דוד המלך, ימלא פי תהילתך, כל הנשמה תהלליה. מגרש אותו מלך פלישתים, אברכה את השם בכל עת, תמיד תהילתו בפי. אשרי יושבי בתיך, עוד יעללוך סלע, אשרי העם שככה לו, תהילה, ארומך, אלוהי המלך. הוא כל היום אומר תודה להשם, אומר אני יודע השם כמה אתה אוהב אותי. כמה אתה אוהב אותי. אם לא שיוויתי ודוממתי נפשי, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, אני מרגיש שאתה מחבק אותי. אני מרגיש שאתה אוהב אותי. אני מרגיש בטוח ביד שלך. ככה בונים את מלכות בית דוד. ככה מתקנים את תשעה באב, הופכים אותו לגאולה, הופכים אותו למלכות בית דוד. אתם רוצים גאולה, נכון? אני בטוח שאתם רוצים גאולה. אז תרגישו כמו דוד. תרגישו כמה השם מאיר לכם פנים. כמה השם אוהב אתכם. תגידו, אהבת עולם, אהבתנו השם אלוקנו. אגב, הפסוק הזה לקוח מאיפה? הוא לקוח מנבואת ירמיהו. אותה נבואה שמדברת על מנעי קולך מבכי, ועינייך מדימה, ושבו בנים לגבולם, ושבו מארץ אויב. עוד תתעי קרמים בארץ שומרון, עוד תעדי תופייך ותצאי בכל משחקים. הפרק הזה מתחיל, ממרחוק השם נראה לי, אנחנו חושבים שהוא רחוק, אבל באמת אהבת עולם אהבתיך. מכיוון שזה התיקון, אנחנו אומרים את זה כל בוקר בתפילה לפני קריאת שמה, וגם בערב, אהבת עולם אהבתנו השם אלוקנו. יש מהדרים אומרים, אהבה רבה, אהבה רבה, אהבת עולם, שניהם יחד, תשעה באב יהיה חג. כך אומר הנביא זכריה. מתי יהיה חג? שנבין שהשם אוהב אותנו. כל דבר נתבונן. טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו. נתבונן בזה. ההתבוננות הזאת, תן בליבנו בינה, כך כתוב באותה ברכה, להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד, ללמד, מתוך כך נגילה ונשמחה בישועתך. מתוך כך קיבוץ גלויות מארבע כנפות הארץ, והוליכנו מהרה קרומיות לארצנו. מתי? כשאתה יודע שאהבת עולם אהבתנו. תזכירו את הברכה הזאת, כל יום תכוונו בה. לא רק במילים, אלא בתחושת הלב, תרגישו, תתבוננו. נגילה ונשמחה בישועתך, ורחמך השם אלוקינו וחסדיך. זה זכות גדולה. יהי רצון שנזכה באמת לראות את היום הזה מתהפך לכל בית ישראל, לששון ולשמחה. אמן ואמן.